שלומך, אהוד? באת לבקר אותנו ביער? ביער הקסום? בים הקסום. יפה. מה עניינים? איפה את הולכת שירה? תראי לי אהוד את הסוסים שלנו, תראי לו. אתה רוצה לראות את הסוסים שלנו? אהוד, אתה רוצה לראות את הסוסים שלנו? תקחי אותו לסוס ותגידי לו שיאכיל את הסוס קש. תראי לו איך מאכילים את הסוס בקש. בקש? כן, אהוד, אתה יודע להכין סוסים? להכין סוסים? כן? יופי. איזה אופניים יפות יש לך. שלומך. אתה מרגיש? אתה עייף? כן. היום אנחנו ישנים פה בסדר? מתאים לך? מתאים לך לישון פה היום? כן. בסדר. שירה, מתאים לך לישון פה היום? כן? זה אדומה יהיה. תראה מה יש פה. כן. יאללה, לישון, לילה טוב, בואו לישון גם. בואו קרו לי. יאללה, לישון. לילה טוב. תסך. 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 חמודי, אהוד חמודי, חמוד, חמודי, חמוד. אתה עוד רוב לי את הנעליים.